אייזנבך? אייזנבך. אומר רב שכונת השחמון. דיין. נוח ביזנט. אנגיום, השליח ומזוג בלב. איזה מטווייסט השליח. 38. זה בילה בלחייס. תוכמה אגמוך תשתו אותם, נשווה, אנחנו זה בין דוד. מניח את העיני כאילו כשנה ספנת מרוזנבורג יוסף קוליש זכר בחביל, אבל אם נהיה מזה פשט גדוס, תצאו לי זאת, אז בשעשי תקודי מרצסוי, לברינג אינדיקלי. אז גיברת פי נפיורת, אני גיברת. שפטר, בשעשי תקודי מרצסוי, אבל אתם חסן גימחת מת דרי טק. עוד גימחת אופריף עם מיתן דבו. מיתן דבו, אבל לא גימחת אופריף. תראה, גם סטופריף גבין מתשיני. כמיתן, לא איפה מפיפי מיליטט. עצי גבין אונדרציור אופסר סמס, מספר סנדיבון די... סיבן דצם בוחן וגבית גבית נפ נחסי לשי שיבה ער גשטן פמונת ער אינטר זי ער גשם דמריב נעשו כזה מין כן מן בו בקל נוגר פלקט מן רוף אני אומר לקל של 20 דרס לא שפט הפלקט מן קל זה מבין זה זניפת הגבורם באחת 98 יור יש 98 וחצי ופן די אלה צעצוי מרזיות עשה der einziger was ich gewinn bis jetzt jetzt erst schon mit dem die ganze meiste sie wenn der RF Pesach schon ist beschafft ist die Kinder ihre was sie wenn sie bezieht ihre alte schon die Frau zu die das min der mina ja in der Zeit da auch אתה שוקף את החום בצבן רובה פה, אומר, יא. דמאמס. הם עושים לגזרת עליי דמאמס. דמאמס שום מצוחת, יא, יא, שליח. בטר, כאילו, פיפה דומה שזה, כאילו, אתה נהיה גם לרובה. דמאמס, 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 אז יש לי גלגנייט מאבא מורחית גם מפרב שג'יימי סלוויצ'יק צריך בי יושב סלוויצ'יק ונגע קצת לשכנת כיוון סברב אנחנו ונחתו שהוא חופה בדמר מזווק שבתם דרב אז כסוס מחם מתאבריף זאת אומרת דרי זכר היה ששייב דרב אז בכן שם מתאבריף זאת אומרת דרם ממזוק תסיז בלי לסחסד, חסד לסחסד. מסחי לקבי מתיש, לפי חסד שלו. צבא את זה, תסחסד בחיים, ואם המעשים, למעשים עבד ישנו גייסי הבריף. דרי טעם, לא עוד זוג תר, עד בנגעת סדאף זן, עד עובל פוסח תחילו, אם זוג תר סיבי שן, אז על העבד, אם זן הפוסח, אני כזה אינו, זוג תר, ושתי דבר, כי קוב את הגוד לקייב מאוד, ויען, ויפתח יום, אין יום דובו, ויפתח יום. אם פלחנו דו ביאנה ליפלס, זה מנה סיגניקה את זה. כי אתה דלית הזך, אם דלית את זה הפשיטס, איך עושה לי גבין, כי זה דלו של השגעי, זה דלו של דברים, ואני בטח נראה, אז מה יש לך תרפי נחשת דליפת? ועוד ועיקר, בי מעמיך טוב נפתח על ידי העובל, והעובל פוסח ליקרו בו, אין לך פסיכה גדולה מזה. בוא נאמר, עוד דבר כשיש כבר גבין. Das muss man so, als ein Mensch hat zugen an Kalette, den schicken von der Uwe, in der Uwe lässt es leiden in der Teib, ist auch nicht. Ja, aber Psyche. Psyche meine ich an Psyche von der Dibbe, mein Uwe. Ja, egal, ich will das nicht mehr. Er will, ja. Sieht, was der Teim ist. Ich habe mich zu klären, die jetzt hier auch vermacht mit Atamir Znaim in der Uwe, es war so auch nicht. גרייט צו הערן, למה איך קיימא דאף? זה גרויס החידיש, אבל... יא יא. שדאף ניצן, בייס משלב. דרב סוגת השבתא בבריף, הבוקר מנחם עשר, בשביל הציב ירושלים. הוא סמוק. שאני דרב עושה קשר. זה אין לנו מסתכלים. שם דרי. דרי זה. דרי תאום, יא. קשר ציב, אבל הציב ירושלים, קודם מבין יידיש. ביסלה. את הסיפור על הרב סלוויצ'יק הכרתי בכל מקרה. אבל יש בכתב של הרבים
מה הקשר? לחם עשר, אתה רואה לציר... הבילוס פרטי. ציר ירושלים, מה הקשר לעבודת הפרטית של איש הפרטי? זה אומר שלוש פעמים, אחד הדברים ש... כששם עכשיו החמוס רק על היצים והבונים, אבל הקדוש עמוק נשארה, כך פה זה רק הגוף הגש מי הלך אבל עלי. אני שם העניין העיקרי נשאר. כך אני אומר, כשם שהובטחנו, איש בשם, מיד ישראל, לא זה... איך כן, יש בך בשם? נה, הרוי של מכנש, חלון ראווה יפה. לפי מה שאמר רב עקיבא אייגר, כי איש השירים התחמני זה גם מתאים גם ל... אבא של איתן. האבות שעקיבא אייגר אמר, מה זה כי איש אשר עמו תנחמנו? מי צריכה לנחם? שאבא נפטר. אז יש לה אבל יותר מהבן. בעלה נפטר. אבל היא עוזבת הכל ומנחמת את הבן. כן, אנוכי אנחמכם. שלנו יש צער, השם אומר, צער שלי גדול משלכם. אני עוזב אותו. אז זה שער אבי לציון בירושלים. חרי ציון אפשר להגיד עוד מפלא אחר, שהמוקו משבוחו, ארץ ישראל. מקום מנחם אתכם, וזה שצריכה להיערץ. ספר עטר סויש, פונדציון. זה גם של סמס. תעשי ברגעי מפונדאי נפלגי. זה היינו, ואת מקים מן עטר סויש. זה קום, לבן זה קום. יאו. זה מבין לי מה שזה גיוון, פשוט מה איפה אני יוסף. אני יוסף, זה גיוון, אבל בהם... זה ספסי מזוק, זה היית לקטפין מיד ברת החפצת. אה, אתם לא מורגלים. חנני יוסף שאל את אבא. אני שכחתי את זה. לפי הספסי מזוק, שתפילים צריכים... היד זה הופך להיות חפצה של מיצה. אז הם דיברו בינם שכתוב שבני גוד היו מניחים גם את התפילים של יד על הראש. במלחמה כתוב, עצו קציצי תפילים. אז... אבא ענה לו. לא. הדוד שלי אמר לו שכתוב בתרס ראש, מכיוון שהראש כולל את כל האיברים, אז הוא שם עם הראש, זה כאילו ששמים גם ליד. ואז שהוא הזכירו את הספר התרס ראש, אז הוא רץ מהר בפנים. הוא הוציא ספר התרס. הוא הוציא את הספר, וכשהוא קיבל את זה מאבא שלו, מרמס, היה כתוב שם משהו, הוא נותן את זה דווקא. אני חושב שזה היה תירוץ של אבא, ככה אני הבנתי מידות. אבא ענה לו שהראש כולל את כל האיברים. הקושייה הייתה של הדוד, התירוץ היה של האבא. אז הוא אמר שכתוב את הספר שאבא הראה לו. תרס ראש הסבא גמר בתור בחור. בתור ילד בן 14. הוא היה גומר ספר, הוא היה חותם בסוף החוס, השם שלו, שם על התרס ראש חתם החוס. בן 14. עם רמס. מחביא בסבירים. הספר זה נמצא... כן, כן. אנחנו חילקנו מהם. זה חייב לנו אולי ענייני. בוס. עטרס ראש? קרש כל ישראל, יש צילום. יו יו. כי הדוד שלי אמר לאבא שמי שקיבל את עטרס ראש, זה באמת המשהו. יחזיר את זה. זה חזר. הוא לא אמרו, הדעת הזה הוא חלק. לא יודע. היו בשליחות שקימו דבריהם. אמא שלי. מי זה אני לא... ארה להראל. אישי לא וכו'. סבא שלי ירושלים גולינסקי. ואימא שלי נגדלה בטבריה, בסימן כבשמה, ואז היא הגיעה לפה בשנה השנייה ללמוד בירושלים, זה לאימא שלכם. והיא הגיעה מטבריה, לא היה שם ספרים, לא שום דבר, היה איזה מבחן בהיסטוריה. לכל בתלמיד היה ספר, רק לה לא היה ספר, לא ידע מה לעשות. היא הלכה לאיזה ספרייה, היא הלכה בחילור ידה, כי היא לא ידעה בסימן כבשמה, הלכה לספרייה, הלכה לספרייה. בצור, היא יושבת לספרייה, פתאום היא רואה, האמא הייתה המורה שלה להיסטוריה. אז היא נכנסת, היא ניגשה אליה לתפה אותם, על הלאה, עלה. זה לא מקום בשבילך. את צריכה ספר כזה, יש לי אצלי בבית, למה את באה לפה? תבואי אצלי, תקרא את הספר, וכו' וכו'. הביאה לה את הספר, היא למדה. היה את המבחן, אחרי שבוע היא מקבלת מתנה, היא קנתה לה את הספר, והיא הלכה לתחנות בירושלים, ואין לה גרוש לקנות. קנתה לה את הספר, אמרה לה, זה צריך לחפה עם המבחן, וכו' וכו'. וכו' זה, את נמצאת פה לבד בירושלים, אז איפה את אוכלת, שבתות, תבואי לאכול אצלנו. ואז הייתה מגיעה לפעמים מסעודות. וכו' וכו'. אז אמא ממש ביקשה ממני לבוא ולספר את הסיפור הזה, דבר ראשון. אם כבר אני אספר את סיפור אחד קטן על המפגש היחיד שלי, שאני זכיתי. בשבעה של סבא שלי, ירושלים, מנחם הגיע לניחום אבלים. אני הייתי אז בכיתה י' בישיבה תיכונית בשעלבים, ורציתי לעזוב את הישיבה ולעבור לישיבה מאוד גדולה תורה, בשנה שאחרי זה. אבא שלי לא כך רצה, אבא שלי גדל במשפחה גוראית. תום, אחרי השואה, רבי ניח בן דינר, הוא היה דוד שאימץ אותו אחרי השואה. אז אמרתי לעצמי, אם אני... אז האבא עוד היה ראשי, וכן, אם הרב יגיד שאני צריך לעזור, בטוח שזה מה שהוא יגיד, נכון? אז אבא בטח יסכים. אז בסוף, כשהוא יצא מהניחום אבלים, שאלתי אם אפשר לשאול אותו איזה שאלה, הוא אמר, לא, הלכנו בדרך, שאלתי את כל השאלה, שהוא הקשיב הרבה מאוד זמן את כל הפירוט של כל הדברים, אז הגענו הביתה, נכנסתי איתו הביתה, אז מה שהוא ענה לי דרך אגב, זה גם מעניין לפני עצמו, הוא אומר לי, אתה רוצה ללמוד הרבה תרא, זה חשוב מאוד, כיבוד אבא זה גם כן חשוב מאוד. בוא תישאר שם, יש, בישיבה שלכם יש גם ישיבה גבוהה, נכון? אתה
ותלמד שם כל היום, ואבא יחשוב שאתה בשלבים, וזה בסדר. אמרתי, לא ייתנו לי, זה בסדר. ואחרי שחזרתי לישיבה, קורא לי הרב מאיר שלזינגר, ראש הישיבה, אומר לי, פנחס נחי, אולי תתקשר אליי. אבל יש איזה בחור שכחד מ-16, שרוצה לשבור, אני אשר לו, מי אתה ש... אמרתי לו, אני הייתי בעצם, ואני כמעט התעלפתי בעצמי בסיטואציה. וככה היה, ככה עבר. כל אופן, אנחנו נכנסים פנימה, אז האמא הייתה שם, אז אבא אומר לה, זה אין לי כאילו שרבות לא אמת, שתבין את הסיטואציה, שאני קראתי את האלטר זיידר שלך. התחלה אבל לא חשבתי, לא הבנתי מי מתכוון, אולי אני גובלת, אמרתי, מה אתה מדבר על אוסטרופצר, היה משם של האמרי אמס. היה סבא אבא שלי, אבא שלי נקרא לשמו וכו', אני עוד זוכרת אותו שהיה מגיע אלינו שבתות, אחרי שעלה לארץ היה לבד, הוא עלה לארץ בין 90 כמעט לארץ לבד, היה מגיע לכל אצלנו בשבתות, הייתי ילדה קטנה ממש, אני לא זוכר בדיוק עוד בכמה הייתי שם נפטר, וכו' וכו', ואבא שלך היה בשבי במצרים, נכון? אמרתי לו, נכון, נכון, אבא שלי היה. זאת אומרת, אני זוכר את הבייסדין שהושיבו אצלנו בבית כדי, אחרי שהוא הגיע אחרי השואה, בדודה נמצא אותו, הוא היה ילד בן שנה כשהתחילה המלחמה, לא היה ברור שזה הוא, היה אצל משפחה נוצרית 6 שנים. והתלבטו מאוד, אז האמרי אמס הושיב בייסדין, למשל מגינסבורג, ועוד שניים שהיא לא ידעה להגיד למי הם, והם החליטו שאפשר לוודא שזה הוא, כל מיני סיבות וכו' וכו'. וכו'. אז זה היה הסיפור. ואז אני יוצא משם, אני הולך לרחוב רשב"ם, אני נכנס לשטיבל פה במינכן, פוגש אותו שם בגינסבורג. שאלתי אותו הסיפור, אמר לי, כן, ככה היה, ואחרי שגמרנו, באנו עם הילד לאמרי אמס, הוא הסתכל עליו, מה זאת אומרת? זה רבי אוסטרוף צפר, בסוף שלו רואים שזה הנין שלו, מה השאלה בכלל? הוא היה בן 8, אני יודע כמה היה, אז רואים הפרצוף שלו, זה הנין שלו. בכל אופן, היה אז כל כך חביבות כזאת, היא הסבירה את כל הסיפור, הוא סיפרה... אני לא בחביבות שתעלה מזה. עמוק מנחל שם אל הציר שלהם, שנצא אחלה וחסד כל היום. עמוק מנחל, לא שם יותר שער אבי לציר שלוי, ואני גם בשליחות של ידעזר הכהן, השיט שלכם. הוא לך שיתו בשדים, אני חושב שיש מקום. משפיע עם פסלר. זה גם פרנר. כי מנחם מסרים אותו שהיה בציין הרבה היה אומר בישיבה. כן. אבא היה אומר בישיבה. כן, כן. חשבו שהוא עושה את זה ושהיה הולך מנחם שלא יפה לי שווה לי. נקרוא איתו, אני מסתבר שאני מסתבר שזה היה רב. אין סיבה לעשות את זה. מנחם יש מסר שהיה בציין הרבה. No, but who decided to find the... אני חושב שמנחם מסר שם לציון ושמיים לא תספיק את הכל. הוא מי, מה הוא בסדר?